אז אני באמת שיר פופוביץ', ובמקור אני מבית דתי. וכמו שאמר יאיר שרקי, אני אוהבת גם בנות וגם את הקדוש ברוך הוא. ובטיפולי ההמרה שהיו לי, אז אמרתי לרב שלי, אולי אתה צודק. אולי משהו בי באמת באמת לא בסדר, אבל... אבל איך יכול להיות שעולם שאני... אני כל כך רוצה להיות חלק ממנו וכל כך אוהבת אותו, יכול להיות נורא כל כך. רק התבונן, שם אין כולם, אוסף נפלא, כל פריט פה מושלם, ואז תאמר שרק לי יש הכל. דרמבה לבוס, יש בשפע. ואני אבקש עוד ועוד. רוצה להיות עם בנות בשפגת, רוצה ללמוד איך שוכבות בשתיים, איך הן עושות את ה... איך זה נקרא? מספריים. בנים דתיים לא אוהב לעולם, כדי לאהוב נחוצים שדיים, ולהשיג בנות, איך הן אומרות את זה? לגרוף. שם הן עוגנות, שם הן עוגות, נכנסות יחד לשירותים, וגם אני, זה רצוני להיות איתן. רק לזמן לי אהבה שם.